ברוכים הבאים לטקס הענקת התארים לבוגרי המחזור ה-16 של SCE, המכללה האקדמית להנדסה אשדוד. הגעתם למעמד המיוחד הזה לאחר שנים של למידה מאומצת, ואתם רואים לחגוג אותו בגדול. כולכם עבדתם קשה בתנאים לא פשוטים, ואני בטוח שאתם גאים בהישג העצום של סיום הלימודים וקבלת התואר. אנחנו ב-SCE מתרגשים יחד איתכם. אני מבקש לברך את כולכם, הבוגרות והבוגרים שלנו, ביום חגכם, ולאחל לכם הצלחה והמשך דרככם. תצטיינו בכל מה שאתם עושים, תעבדו קשה, תהיו שגרירים של המכללה. התעצבנו כאנשים בוגרים, והיום כל אחד מאיתנו יוצא מכאן לדרך חדשה, עם מזוודה שבה מונחים כל הכלים שקיבלנו מהמרצים ומהסגל האקדמי. סיימתם לימודיכם בהצלחה. אתם מוכנים? 3, 4, ו...